מקובל במקרים כאלה על הקרסול. עכשיו הוא עם הכדור, נותן לפניני. מקפיץ את האיש שלו, גיא פניני, נכנס יפה לתוך הצבע, זה סל. זה סל, הכדור כבר היה בירידה, וגיא אומר, אני מגיע לי גם פאול. הופ, תראה איך מכבדים את הזריקה שלו מבחוץ, והכדור, ירידה. למה שוברוביץ צריך בכלל להגיע לכדור? שמע, אתה לא קרוב לשחקן.